שלום לכולם, אנחנו לומדים את ספר שמות, פרק ב'. את הפרק אנחנו נחלק לשלושה חלקים, החלק הראשון, פסוקים א' עד י', בואו נתחיל. הנושא שלנו זה לידתו של משה. וילך איש מבית לוי, ויקח את בת לוי. אנחנו מדברים פה, בהמשך אנחנו נלמד, שמדובר על מישהו, על אמרם, שלקח את דודתו יוכבד, יוכבד היא בת ישירה של לוי, ואמרם, הוא צאצא של לוי מזמנים מאוחרים יותר. כל מקרה, כאן לא מוזכרים השמות שלהם. ותר האישה ותלד בן ותרא אותו כי טוב ותצפנהו שלושה ירחים. האישה, אותה בת לוי, אז היא יולדת, היא נכנסת להיריון, היא יולדת בן, היא רואה שהוא טוב, זה מושג שהוא קצת מוזר, הרי כל האנשים חושבות שהבן שלהם הוא טוב, אז יש מי שאומר שהבית יתמלא אור, יש מי שאומר שהוא נולד מהול, יש כל מיני תשובות לזה. ותצפנהו שלושה ירחים, היא מחביאה אותו שלושה חודשים, ירחים חודשים. ולא יכלה עוד הצפינו, היא לא יכולה להחביא אותו יותר. ותיקח לו תיבת גומה, היא לוקחת תיבה מעץ גומה, ותחמרה בחמר, היא מכסה אותו בחמר ובזפת, ובזפת, כדי לדאוג שלא יהיו בו חורים, שלא יהיו בו נזילות. ותשם בה את הילד, היא מכניסה לתוך התיבה את הילד, ותשם בסוף על שפת היאור, ואת התיבה היא שמה ליד פני הסוף על שפת היאור, כדי להבריח אותו, כדי שלא ייקחו המצרים את הילד שנולד לה, ויזרקו אותו ליאור. ותתצב אחותו מרחוק, לדעה מה יעשה לו. אחותו הגדולה, אז כנראה כאילו יש לנו כאן איזשהו מידע, שזאת כנראה לא הפעם הראשונה שהם התחתנו, כי יש לו אחות, והיא נעמדת על צד היאור כדי להסתכל, לראות מה בדיוק הולך לקרות לו, אז היא מגינה עליו, שומרת עליו פה. ותרד בת פרעו לרחוץ על היאור, אז בת פרעו מגיעה כדי לרחוץ על היאור, היאור הוא המקור המרכזי כמעט היחיד של מים במצרים, ונערותיה הולכות על יד היאור, אז הנערות שלה נמצאות ליד היאור ומגנות עליה. ותרת התיבה בתוך הסוף, אז היא רואה את התיבה שנמצאת שם, ותשלח את המתה, ותיקחיה, היא שולחת את האמה שלה, או שהכוונה היא היד שלה, או הכוונה לשפחה שלה, בכל מקרה היא מוציאה את התיבה מהמים. ותפתח ותראו את הילד והנה נער בוכה ותחמול עליו ותומר מילדי העברים זה. היא פותחת את התיבה, היא קולטת את הילד שבוכה, היא אומרת יש פה נער בוכה, לא ניכנס כרגע לניואנסים ולהבדלים בין ילד לנער, היא חומלת עליו, היא מרגישה רחמים כלפי הילד הזה, והיא אומרת הוא מילדי העברים, איך היא מזהה שהוא מילדי העברים? יש כמה דרכים, עצם העובדה שהוא נמצא ביאור אומר ש... למי שיהיה חשוב להגן על הילד, אבל מצד שני זה לא יכול היה לקרות בבית, אנחנו יודעים שעם הגזרות של פרעה, זה כנראה קרה דווקא לעברים, דווקא לבני ישראל, יש מי שאומר שהוא היה מהול, ויש עוד מדרשים אחרים, לא ניכנס לזה. ותאמר אחותו אל בת פרעה, הילך וקראתי לך אישה מינקת מן העבריות, ותעניק לך את הילד, אחותו שמצווה, שעמדה על שפת היאור כדי לראות מה קורה לילד, אז היא רצה לבת פרעה, היא אומרת לקרוא לך אישה שתניק את הילד מהעבריות, המדרש או רש"י בשם המדרש אומר שהסיבה שצריך לקרוא לאישה מנקת מן העבריות היא שהוא לא הסכים להניק ממצרית, בכל מקרה, אנחנו נקרא כרגע למישהו שיכול להניק את הילד, ואותה אישה תניק לך, ותאמר לבת פרעה לכי, תעשי את זה, תלכי, ותלך העלמה ותקרא את אם הילד. אז הנערה העלמה, הנערה הבוגרת יותר, היא קוראת לאם הילד. אחר יותר אנחנו נגלה שהיא בסך הכל בת שלוש בשלב הזה. בכל מקרה, אנחנו ככה פועלת הנערה. ותאמר לבת פרעה, הליכי את הילד הזה ואני קיו לי ואני אתן את שכרך. אז בת פרעה אומרת לאם של הילד, הליכי, קחי את הילד הזה והניקיהו לי, תניקי אותו בשבילי, ואני בתמורה את המצחרך, אני אשלם לך על זה שאת מניקה את הילד, ותיקח האישה הילד ותניקה,
אז באמת האישה לוקחת את הילד, היא מניקה אותו. אנחנו מזהים פה נדיבות גדולה של בת פרעה, הרי האישה היא שפחה, היא עבד, כן, היא עבד ממין נקבה, אז למה צריך לשלם לה? אנחנו גם מזהים פה איזשהו סידור יפה שהאחות מצליחה לסדר. האימא של הילד מקבלת את הילד בחזרה, וגם מקבלת על זה שכר, זה די מרשים. בכל מקרה, ויגדל הילד ותביאהו לבת פרעה ויהי לה לבן, ותקרא שמו משה, ותאמר כי מן המים משיתיהו. יש לנו כאן מדרש שם, אז הילד גדל, הוא ניתן לבת פרעה, מי שקורא לו בשם זאת כנראה בת פרעה, ותקרא כן, כנראה בת פרעה, ותאמר כי מן המים משיתיהו. יש לנו מדרש שם שאומר, אנחנו נקרא לו משה, כי הוא נמשה מן המים, הוא נלקח מן המים. תשימו לב, יש פה איזשהו, איזושהי תפיס, נקודה מאוד מעניינת, עד שנולד משה, אין פה בכלל שמות של השחקנים בפרק. נכון, אמנם קיים פה לוי, אבל לוי כבר נפטר מזמן. אנחנו, כן, בת פרעה, אבל פרעה זה בעצם לא על באמת שם, אלא תפקיד. השחקנים שנמצאים פה ממש בפרק, הם כאילו נעלמים. אני אשמח לתובנות שלכם לגבי למה זה קורה, אפשר להשאיר בהערות למטה. תודה רבה והמשך יום נפלא.